אנחנו התחלנו בסייעתא דשמיא את חודש אדר ראשון. אני רוצה להסביר בהרחבה את כל הנושאים ההלכתיים שקשורים לזה של, שיש שני אדרים. איזה אדר נחשב לאדר העיקרי? אבל קודם אני רוצה להסביר את עצם הדבר שאנחנו עושים שני עדרים. יש, יש לנו שנה של ירח ויש לנו שנה של שמש. הירח הוא לא תלוי במזג האוויר. השנה של ירח היא יותר קצרה. משנה של שמש וממילא זה לא יהיה תלוי במזג האוויר. אני אסביר את הדברים כדי שכולם יבינו. חודש של ירח, זאת אומרת שהירח מתחדש, כל חודש אנחנו מתחילים לראות אותו והוא מתחיל לגדול ולגדול. החודש של ירח הוא 29 ימים, 12 שעות. ותשצג חלקים, תשצג זה 793 חלקי 1080. בערך זה יוצא שלושת רבעי שעה, כן? זה חודש של ירח. עכשיו, אם נעשה את החשבון כמה זה יהיה שנה של ירח, 12 חודשים, 29 כפול 12 זה 290 ועוד 58 זה 348. תוסיפו 12 שעות כפול 6 זה עוד 6 ימים, 354, כן? תוסיפו עוד שלושת רבעי שעה, עוד שלושת רבעי שעה כפול 12, כמה זה יוצא? זה 450, 540, זאת אומרת... בקיצור עוד תשע שעות, כן? עוד תשע שעות. עכשיו, זאת אומרת שלוש מאות חמישים וארבע ימים ותשע שעות. שנה של שמש זה שלוש מאות שישים וחמישה ימים ועוד כמה, ועוד עוד כמה שעות. בערך, בערך ההבדל בין שנה של שמש לשנה של ירח זה 11 יום בערך לא בדיוק בערך 11 יום. עכשיו השמש המהלך של השמש זה לא אין פה 12 חודשים החלוקה ל12 אלה שעשו הלוח של הנוצרים הלוח הכללי שכל העולם משתמש בו ינואר פברואר מייץ כל זה זה לוח של שמש הוא 365 ימים וכיוון שיש קצת כמה שעות יותר אז פעם בכמה שנים הם מוסיפים יום אחד לפברואר כמו השנה פברואר יהיה 29 לא יהיה 28 עכשיו הם חילקו את זה בצורה שרירותית את החודשים עכשיו בחצי הצפוני של כדור הארץ תמיד דצמבר ינואר, פברואר, זה חודשי החורף. יולי, אוגוסט, זה חודשי הקיץ. תמיד זה כך. ובחצי הדרומי של כדור הארץ, כמו דרום אמריקה, אוסטרליה, זה בדיוק הפוך. אבל זה תמיד, זה לא ישתנה במשך הרבה הרבה שנים, שדצמבר, ינואר, פברואר, בחצי הצפוני של כדור הארץ, זה חורף. זה תמיד ככה. עכשיו, לעומת זאת, הלוח של, שהולך לפי הירח, שלהבדיל המוסלמים הולכים לפי הלוח הזה, הוא הולך רק לפי הירח. כן? הוא הולך רק לפי הירח, וזה קצר יותר, ואז ממילא זה הולך ומשתנה כל חודש שלהם, למשל הרמדאן שלהם. אם אתם, אני, לא, לא לפני הרבה שנים, זה היה בתשרי. ואחר כך זה נהיה אלול, ואחר כך, שנה שעברה זה היה בניסן, השנה זה יהיה באדר בית, ועוד שלוש שנים זה יהיה בשבט. ככה זה הולך ומשתנה. למה? כי זה לא תלוי בעונות השנה, אלא תלוי במהלך של הירח. עכשיו, אצלנו, מצד אחד, אנחנו חייבים ללכת על פי הירח, ככה מסורת של... חז"ל מדאורייתא אנחנו קובעים חגים לפי הירח ראש חודש זה תלוי בירח הרי היוונים אחת הגזרות שלהם הייתה זה לא לקדש את החודש למה אם אתה לא מקדש את החודש אתה לא יודע מתי ראש חודש אז אתה לא יודע מתי פסח ומתי סוכות וכל המועדים תלויים בזה וזה אות כותב הרמב״ם באיגרת תימן שלמה הם רצו לבטל את זה? כי זה אות, הקביעת ראשי חודשים זה אות בין ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. והיו לאותות ולמועדים. ופעם בדין היו מתכנסים, בדין היו מקדשים את החודש. היום יש לנו את הלוח. יש לנו את הלוח שתיקן אותו הלל האמורה, שהיה בתחילת תקופת האמוראים. מאז אנחנו סומכים על הלוח שלנו שהוא מדויק ביותר. הנוצרים לעומת זאת כפי שאמרתי עושים לפי השמש והמוסלמים עושים לפי הירח. אצלנו אנחנו משלבים את שני הדברים. למה? מכיוון שכתוב בתורה שמור את חודש האביב ועשית פסח. כי בחודש האביב יצאת ממצרים. פסח צריך להיות באביב. ולכן לפני שנגמרת השנה, אנחנו מוסיפים חודש כל כמה שנים, כדי שתמיד נשמור את פסח בחודש האביב. ולכן אצלנו גם כן, טבת זה תמיד חורף, ותמוז זה תמיד קיץ, כל, הכל מסודר אצלנו לפי השמש והירח, בגלל שאנחנו מוסיפים. אם תעשו את החשבון שחסר... בערך 11 יום כל שנה, אז כל 19 שנה צריך לעשות 7 פעמים שנה מעוברת. כל 19 שנה. גוח עד זת, זאת אומרת ככה, שנה שלישית של המחזור, זה נקרא מחזור קטן. יש מחזור גדול של השמש שזה 28 יום, שזה אתם יודעים שזה עושים ברכת החמה, אבל יש מחזור קטן של 19 שנה. השנה שלישית מכל תשע עשרה, שלישית, שישית ושמינית, אנחנו עושים שנה מעוברת, אחר כך שנה י"א, י"ד, י"ז וי"ט, עושים שנה מעוברת. אם שמתם לב, השנה שנה מעוברת, ולפני שנתיים גם הייתה שנה מעוברת, כן? כדי שנוכל להשלים את זה. לכן השנה, באופן חריג יוצא שספטמבר מתחיל... בחודש אב, בסוף חודש אב. בסוף חודש אב. ולמה? בגלל שזה רק עבר שנתיים, ככה כדי להסתדר עם כל זה. בלוח הנוצרי, אלה שהם מתמטיקאים שמבינים טוב טוב, והיהודים תמיד היו מצוינים בזה, חלו כל מיני שיבושים. לכן, לפני 600 שנה בערך, הנוצרים ראו שהעונות של השנה לא מסתדר לפי הלוח שלהם. אז הם נפגשו עם עשו ועידה גדולה והם הביאו את כל המתמטיקאים שלהם והם ישבו עם חכמי היהודים. היו כמה חכמי ישראל שישבו איתם מספרד והראו להם את הטעויות שלהם ואז הם החליטו למחוק 11 יום מהלוח. הם מחקו 11 יום. הראשון לינואר נהיה 12 לינואר. ככה הם מחקו. מי שרוצה לראות ראייה לזה, יראה בבית יוסף סימן קי"ז, כשהוא מדבר על שאלת טל ומטר בחוץ לארץ, הוא מביא שזה בכ"ג בנובמבר. ויש כמה אחרונים שלא ידעו מהעניין הזה, שאז הם מחכו 11 יום. והם תמהו על זה, כי אנחנו רואים שזה ב-4 לדצמבר. עכשיו, עוד יותר מזה, אחרי שהם מחקו, אחר כך הם מחקו עוד פעם, ראו שזה עדיין לא מסתדר, ואז בשנת 1900 לא היה 1 לינואר. לא היה 1 לינואר. למה? בשביל להסתדר עם הלוח שלנו למעשה, להסתדר עם עונות השנה שזה לא ישתנה. והם קבעו עוד שבשנת 2100, אני לא יודע מי מאיתנו יהיה חי עד אז, ב-2100 לא יהיה ראשון לינואר. למה? כדי להסתדר הכל עם המהלך של השמש. אבל אצלנו ברוך השם לא צריך, זאת אומרת משנת 2100 השאלה תלו מטר בחוץ לארץ. אני מקווה שלא יהיה דבר כזה בכלל, שהכל יהיה ארץ ישראל, אבל השאלה, אם זה יהיה ככה, אז השאלה תלוותה תידחה מהרבעי לדצמבר לחמישי לדצמבר. עוד יום זה יידחה. כן, אבל בינתיים זה ככה. בכל אופן, אצלנו, כפי שאמרתי, הלוח שלנו הוא כל כך מדויק ומסודר, ששבע פעמים יש שנה מעוברת בכל תשע עשרה שנים. וכל זה נועד בגלל שהתורה הקדושה מצד אחד מצווה עלינו והיו לאותות ולמועדים כל העניינים של קידוש החודש שזה הלכה למשה מסיני שאנחנו צריכים ללכת לפי הירח ומהצד השני אנחנו צריכים לעשות את פסח בחודש האביב אז זה כל היסוד שאנחנו עושים שנה מעוברת עכשיו השאלה הנשאלת איזה חודש אדר נחשב לאדר העיקרי זה נפקא מינה להרבה הרבה דברים כפי שתראו בהמשך עכשיו, הנושא הזה הוא מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה. יש ברייתא דרים, דף ס"ג, אדר הראשון כותב אדר הראשון. אדר שני כותב אדר סתם, דברי רבי מאיר. זאת אומרת, רב, רבי מאיר סובר שאדר סתם, מה האדר העיקרי? אדר ב'. ולכן... כשאתה בא לכתוב שטר על אדר ראשון, אתה צריך להדגיש שהוא אדר הראשון, כי זה לא אדר סתם. כך סבר רבי מאיר. רבי יהודה אומר, הפוך. אדר הראשון כותב סתם, אדר שני כותב תניין, אדר שני. זאת אומרת, לפי רבי יהודה, אדר ראשון הוא האדר העיקרי, לפי רבי מאיר, אדר השני הוא אדר העיקרי. עכשיו, איך ההלכה? הרמב״ם, ככה נראה מדבריו בכמה מקומות, פוסק הלכה כרבי מאיר, שאדר שני הוא אדר העיקרי. כן, הרמב״ם ככה, זה לא כל כך פשוט בדעת הרמב״ם, אבל ככה מסבירים המרן בבית יוסף וגם בכסף משנה, בפרק י' מלכות נדרים. וגם המר בח מסביר ככה, גם התרומת הדשן סוברים כך בדעת הרמב״ם. שהוא סובר שהדר שני תמיד הוא הדר העיקרי. יש עוד כמה ראשונים, יש ראייה מתוספות, יש כמה ראשונים שסוברים כדעת הרמב״ם, אבל רוב הראשונים חולקים. הראבד בהשגות בפרק י' בהלכות נדרים חולק על הרמב״ם, והוא אומר, יש לנו הרי כלל, רבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. זאת אומרת שלפי רבי יהודה אנחנו צריכים לפסוק כרבי יהודה שהדר ראשון הוא הדר העיקרי. כן? כמו רבי יהודה. אז הראבד, הרמב"ן, הרשב"א, הראש, הרבה ראשונים חולקים על הרמב"ם וסוברים שהדר ראשון נחשב להדר העיקרי. מרן בכסף משנה ובבית יוסף מיישב את שיטת הרמב״ם, למה הוא פוסק כדעת רבי מאיר. למרות הכלל רבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה, הוא מביא שהגמרא רוצה ליישב את שיטתו לפי המשנה שמה. בכל אופן, יש, יש הסבר לשיטת הרמב״ם. מה ההלכה? האם אנחנו פוסקים כמו הרמב״ם, או כמו רוב הראשונים שסוברים שההדר ראשון הוא ההדר העיקרי? אז ככה שתראו, אין שום ספק שבחלק גדול מהדברים אנחנו פוסקים להלכה שהאדר הראשון הוא האדר העיקרי. זה ברור מאוד. ואני אקריא לכם את לשון השולחן ערוך ביוראי דעה בהלכות נדרים. בנדרים יכול להיות מצב שאדם אמר שהוא, נגיד, הוא אמר שהוא לא יאכל בשר עד חודש אדר. אז ממתי מותר לו לאכול בשר? מאדר א' או מאדר ב'? אז אני אקרא לכם את לשון השולחן ארוך. אמר עד ראש חודש אדר, עד ראש חודש אדר הראשון. אבל אם הוא אמר עד סוף אדר, עד סוף אדר שני. אבל זאת אומרת אדר סתם, מה נקרא אדר סתם? אדר ראשון. ולהרמב״ם, אם ידע שהשנה מעוברת ואמר עד ראש חודש אדר, אסור עד ראש חודש אדר שני. שולחן ערוך כותב בסתם שבנדרים הולכים אחרי אדר סתם זה אדר ראשון, ולהרמב״ם לא ככה. עכשיו יש לנו הרי כלל בדעת השולחן ערוך, סתם ויש אומרים, הלכה כסתם, ולכן כיוון שמרן כתב בסתם שהאדר העיקרי זה אדר הראשון, אנחנו רואים שהוא פוסק שהדר ראשון הוא הדר העיקרי. לא כהרמב״ם. אלא מה? יש שיטה של הפרי מגדים. הפרי מגדים באור החיים, סימן רש רי"א. שם הוא כותב שסתם ויש אומרים, זה רק אם השולחן אורך כותב דעה אחת בסתם, השנייה ויש אומרים. אבל אם הוא כותב ולהרמב״ם, הכוונה אבל, אולי הרמב״ם זה אבל, אבל זאת אומרת שהוא לא מכריע כמו הסתם. שמה מדובר בנושא הזה של הפרי מגדים, מדובר לגבי אה, סדר קדימה בברכות. יש מחלוקת תנאים ומוראים, האם, אם, אם יש לידם שני דברים, אחד הוא משבעת המינים, והשני זה מין שחביב עליו, מה קודם? לדעת רבי יהודה, מין שבעה קודם לחביב. זאת אומרת, למשל, יש לו ענבים, ויש לו נגיד מנגו. אני מדבר כשבריכותיהם שוות. אם בריכותיהם לא שוות, זה עניין אחר. אבל בריכותיהם שוות, שניהם העץ. ענבים, נגיד, ומנגו. והוא יגיד לך, אני הרבה יותר אוהב את המנגו מאשר את הענבים. אז מה קודם? אז רוב הראשונים סוברים הלכה כרבי יהודה שצריך להקדים מין שבעה. מין שבעה קודם לחביב. אבל הרמב״ם פסק כמו חכמים שחביב קודם למין שבעה. עכשיו, אתה שמה בסימן ר' יא המשמעות של הדברים שלו, שככה לומד בדבריו הפרי מגדים, שהשולחן העורך לא הכריע. שזו מחלוקת שהשולחן העורך לא הכריע. אז הוא מסביר הפרי מגדים, הרי השולחן העורך מה קורה שמה? בסעיף א' הוא כותב בפירוש, שמין שבעה קודם לחביב, אם ברכותיהם שוות, מין שבעה קודם לחביב. סעיף ב' הוא כותב, ולהרמב״ם חביב קודם. אומר הפרי מגדים, אולי הרמב״ם, הכוונה אבל להרמב״ם. אבל להרמב״ם. אז ממילא אין הכרעה, כך סובר הפרי מגדים. אבל האמת, שקודם כל דברי הפרי מגדים, להסביר כך, שאם כתוב אולי הרמב״ם, זה לא כמו יש אומרים, זה תמוה מאוד. למה? הדין הזה כפי שאמרתי לכם הוא כתוב בסימן רי"א בסימן קס"ח יש עוד דין בסימן קס"ח שם כתוב לגבי ברכת הפת ברכת פת אם אדם יש לפניו פת כוסמין ופת שעורים אז צריך להקדים את הפת שעורים פת שעורים קודמת לפת כוסמין, כך כתוב בשולחן ארוך. עכשיו המקור של הדין הזה זה בתוספתא ובתלמוד ירושלמי, ושם כתוב כך. קודם כל, מה זה כוסמין? כוסמין ודאי שזה מין דגן, יש בו חמץ בפסח, כוסמין מברכים על זה המוציא, ברכת המזון, אלא מה? הכוסמין זה מין של חיטה, הוא שייך למשפחה של החיטה. אבל זה לא חיטה עצמה, כן? אז לכן יש הבדל בין כוסמין לבין חיטה ושעורה. חיטה ושעורה כתובים בפירוש בתורה, ארץ חיטה ושעורה. זה שבעת המינים. הכוסמין זה כמו נספח לחיטה. זה כמו נספח, זה כאילו שזה לא כתוב בפירוש בתורה. לכן, אם אנחנו נשווה את הכוסמין ל... חיטה, ודאי שהחיטה היא יותר חשובה, כי זה כתוב בפירוש בתורה. הכוסמין זה רק נספח. עכשיו, גם אם תשווה את הכוסמין לסעורה, הרי החיטה היא לפני הסעורה, אבל כיוון שזה לא ממש חיטה, אלא זה רק קרוב משפחה, זה מין דגן שהוא קרוב לחיטה, הוא דומה לחיטה, הסעורין חשובים יותר. בגלל שזה כתוב בפירוש בתורה. עכשיו, בתלמוד ירושלמי כתוב כך, שכוסמין ושעורים, פת כוסמין ופת שעורים, פת שעורים קודמת. ושואל הירושלמי, והלא הכוסמין יפין מן השעורים, גם היום אנחנו רואים, היום אחרי שהקמח עובר כל מיני ניפויים ושיפוצים, עדיין קמח כוסמין הוא יותר משובח, כן? הלא הכוסמין יפין מן הסעורין, אומר הירושלמי שמכאן אנחנו רואים שההלכה כרבי יהודה, שמן שבעה קודם לחביב. זאת אומרת שהכוסמין, שזה הרבה יותר משובח, זה ודאי חביב יותר. אבל כיוון שזה לא כתוב בפירוש בתורה כמו הסעורים, אז לכן לגבי זה הסעורים נחשב מין שבעה והכוסמין לא. עכשיו, בשולחן ערוך הוא לא מביא מחלוקת לשום דבר. הערוך השולחן הרגיש שלכאורה פה השולחן ערוך לא מביא דעה אחרת, והוא כותב, הערוך השולחן, ש... לגבי ברכת הפת זה שונה, הוא מחלק בין סתם פירות לבין פת. ככה הוא רוצה להגיד. אבל הדברים שלו נסתרים מדברי כול הראשונים. הראשונים, יש הרבה מהראשונים שפוסקים דלא כהרמב״ם, שמן שבעה וחביב, פוסקים שמן שבעה קודם, הראייה שלהם זה מהירושלמי הזה. ובאמת ככה בפירוש בירושלמי, שזה אליבא דרבי יהודה. והראשונים מצטטים את הלשון בדיוק ככה הנה בסימן קס"ח פת שעורין ופת קוסמין מברך על של שעורים כיוון שהוא ממין שבעה אף על פי שהקוסמין יפים אז אנחנו רואים מה זה יפה זאת אומרת שזה משובח משובח יותר אז זה ממילא זה חביב כל אחד אוהב דבר שהוא יותר משובח וזה חביב אז אף על פי כן השעורים קודמים כאן מע"ן לא עשה סתם ויש אומרים, כתב רק סתם את הדין הזה. אז לכן, מכאן לכאורה יש קושייה על הפרי מגדים, שכותב שאם כתוב אולי הרמב״ם, זה כמו אבל, ופה השולחן ערוך זה לא סתם ויש אומרים. פה אנחנו רואים לא ככה. עכשיו, ממילא לפי זה גם בנושא שלנו, מפה יש לי עוד קושייה על הפרי מגדים. הנה, כאן השולחן ערוך כותב בסתם שהדר החשוב העיקרי זה הדר הראשון ואחר כך הוא כותב הוא להרמבם, וזה כן נחשב סתם ויש איך אני יודע שגם כאן זה נחשב, נחשב סתם ויש מה שאני ציטטתי לכם זה שולחן ערוך ביורד דעה סימן רכ אבל יש עוד שולחן ערוך בחושן משפט שמה אני אקרא לכם את הלשון שלו שני שטרות שנעשו בשנה המעוברת, אחד כתוב בו אדר סתם ואחד כתוב בו אדר שני ואין ללווה נכסים כנגד שניהם, נותנים למי שכתוב בו אדר סתם. ואם בשניהם נכתב אדר סתם, הווה כמו שכתוב בשניהם אדר הראשון ונותנים למי שזמנו קודם במספר ימי החודש. שוב, הוא לא מביא יש אומרים, הוא לא כותב אולי הרמב״ם, שום דבר. אז אנחנו רואים גם פה שלמרות שהוא לא כתב לשון יש אומרים, מה דעתו להלכה? דעתו להלכה שהדע ראשון. שם מדובר כך, אתם יודעים, אם אדם לבא כספים וממילא הוא שעיבד למשל הוא לבא מאה אלף דולר ממישהו והוא אמר לו, כתב לו שטר וכתב לו שאני משעבד לך את הבית שלי שבמידה ולא החזרתי לך אז הבית שלי משעובד לך והוא יכול למכור לו את הבית יש לו בית ששווה מאה אלף דולר כן? מאה אלף זה כנגד זה ההלוואה הוא שעיבד או נגיד יש לו בבית כל מיני חפצים, כל מיני רהיטים, במאה אלף דולר הוא שאיבד לו את החפצים שלו. עכשיו הבן אדם הזה הלך ולווה מעוד מישהו כסף, וגם לא הוא שאיבד את הנכסים שלו, והנה לא היה לו מה להחזיר. עכשיו היום אם תלכו לבית משפט חילוני, אז הוא יפסוק אולי חצי-חצי, אני לא יודע איך הם יחלקו את זה, אבל ודאי שהם לא יחלקו על פי ההלכה. על פי ההלכה, מי שהיה קודם, אז זה היה משעובד לו, גמרנו זה שלו. מי שקדם, אם אחד נגיד הלווה כסף, לבה כסף בחודש תשרי, ושעיבד את הרכוש שלו, את כל הרכוש שלו, ואחר כך השני בחשוון, אז זה שהיה בתשרי יקבל קודם. למה? כי זה כבר היה משעובד לו. זה כבר היה משעובד לו, זה כאילו היה קנוי לו. ואז אם נשאר לשני, הנה מה טוב, אם לא נשאר, הוא הפסיד. אם הלווה אין לו, אין לו, כן? אז השעבוד הולך למי שקדם בהלוואה. אז על זה כותב השולחן ערוך, שאם אחד, יש לו שני שטרות חוב. אחד כתוב, נגיד, ה' אדר, ובשני כתוב ה' hey, אדר שני, אז מי יהיה קודם? זה שכתוב ה' hey, אדר סתם. למה? כי זה בוודאי הולכים, אדר סתם זה האדר הראשון. ואם בשניהם כתוב אדר סתם, וזה שנה מעוברת, אז אם אחד היה כתוב ה' אדר, השני כתוב ט"ו אדר, אז ה' לפני ט"ו. כן? זאת אומרת, אדר סתם כתוב פה בפירוש שזה אדר ראשון. אלא מה? יש הערה שהשולחן ערוך עצמו. בגיטין, באבן אייזר סימן קכו, הוא כותב אדר הראשון, אם השנה מעוברת, יכתוב באדר ראשון לירח אדר הראשון, ובשני יכתוב לירח אדר השני. כאן לכאורה, אם אתה פוסק דלוקי הרמב״ם, שהדר סתם זה אדר ראשון, אז באדר ראשון מספיק לכתוב בגט אדר, לא צריך לכתוב אדר הראשון. כבר עומדים על זה, המערם בן חביב בספר גט פשוט וכמה גדולי האחרונים והם באמת כותבים שבאמת לדעת השולחן ערוך הדר סתם זה הדר ראשון, כמו שהוא כתב בהלכות נדרים, כמו שהוא כתב בהלכות שטרות, בחושם משפט, בהלכות בעל חוב, כן? זה הדר ראשון. אלא מה? לעניין גיטין, גט זה ודאורייתא אשת איש, דבר חמור, אז השולחן ערוך חושש לדעת הרמב״ם ולהדגיש אדר הראשון ובאמת מי שילמד את הבית יוסף בעליין גט יראה שאם בדיעבד כתבו סתם היה גט באדר ראשון וכתבו סתם אדר הגט כשר אם באדר שני יכתבו סתם אדר אז הגט יהיה פסול זאת אומרת ההכרעה של השולחן העוך היא לגמרי שהאדר העיקרי הוא האדר הראשון אלא מה בגט לחומרה אנחנו כותבים באדר ראשון גם כן כותבים אדר הראשון ובאמת ככה נוהגים גם בכתובות כל חתונה שמתקיימת בחודש אדר א' כותבים בה אדר הראשון וכל חתונה שמתקיימת באדר ב' כותבים בכתובה אדר השני ככה מקפידים כל הרבנים שמסדרים קידושין שלומדים טוב את ההלכות מקפידים לכתוב הראשון והשני ו... בדיעבד, אם כתבו סתם אדר, אז אם זה באדר א', אז הכתובה כשרה, בדיעבד, כי דעת השולחן ערוך. אבל באדר ב', אם יכתבו אדר סתם, הכתובה פסולה. ולא מועיל אחר כך אם יוסיפו, צריך יהיה לעשות כתובה חדשה או לעשות קיום, זה לא פשוט. אבל צריכים לכתוב באדר, זה הרבה יותר חשוב, אדר ב', לכתוב אדר השני, מאשר אדר א'. Uh, אני פעם הייתי בחתונה שהייתה בליל ראש חודש, בליל ל' אדר א', אז uh, המסדר קידושין כתב uh, ביום, בשלושים יום לחודש אדר הראשון, שהוא הראשון לראש חודש אדר השני. כן. זה לא, לא היה מקום בשורה לכתוב את זה, אז הוא כתב את זה uh, למעלה, כן? וככה צריך לכתוב. כן? שלושים יום, עוד השנה, כן? גם אותו הדבר בלמד שבט. כן, יש תמיד, אבל בדבר כזה, הראשון, השני, צריך להדגיש את הדברים האלו מאוד מהר. בכל אופן, כפי שאמרתי, אנחנו רואים שהשולחן ערוך פוסק שהדר ראשון זה ההדר העיקרי. עכשיו, לכאורה, לפי זה יהיה קשה, מה אם... פורים. פורים אנחנו עושים באדר שני. אם אדר העיקרי זה אדר הראשון, אז למה אנחנו עושים פורים באדר שני? כבר כמה ראשונים מדברים בנושא הזה, ולפי מה שהגמרא אומרת בפירוש, שפורים צריך להיות, המשנה אומרת, שצריך להיות באדר שני. למה? הגמרא אומרת, מסמך גאולה לגאולה עדיף. מסמך גאולה לגאולה עדיף, זאת אומרת, מכיוון שחודש ניסן הוא חג הגאולה, הגאולה של עם ישראל, וגם פורים, זה היה גאולה של עם ישראל, אז אנחנו מסמיכים את פורים לאדר הסמוך לניסן, כך אומרת הגמרא בפירוש, כן? מסמך גאולה לגאולה. משנכנס אדר מרבים בשמחה, כותב רש"י שימי שמחה היו לישראל פורים ופסח, הוא מדגיש גם את פסח. מה פתאום רש"י מדגיש פסח? קודם כל אנחנו מבינים מזה שגם ניסן, כשנכנס ניסן, גם כן מרבים בשמחה, אבל לכאורה משמע מרש"י שזה דווקא אדר ב'. אבל יש בזה דעות, יש מאמר ארוך בנושא הזה של האדמו"ר מחב"ד האחרון, רבי מנחם מנדל שניאורסון, הוא כתב מאמר ארוך מאוד יפה בנושא הזה של אדר ראשון ואדר שני לגבי שמחה והמסקנה שלו הוא מביא ראיות ששמחה צריך כבר מאדר ראשון אז עכשיו לפי מה שאמרנו שאנחנו רואים שהאדר ראשון נחשב לאדר העיקרי אז בוודאי שיש עניין ודאי אנחנו צריכים לשמוח גם באדר ראשון גם המזל של עם ישראל החז"ל אומרים ישראל שיש לו דין ודברים עם גוי, אז שישתדל שזה יהיה בחודש אדר, כי אז המזל של ישראל עולה למעלה. אז זה גם אדר ראשון, כן? גם כן, זה חודש שיש לנו מזל לעם ישראל. עכשיו אני חוזר, אז לכאורה, אז אם כן, לפי מה שאמרנו, אין לנו ראייה מזה שפורים נמצא באדר שני. למה? אין לנו ראייה שהדר שני הוא העיקרי. למה? כי הסיבה שפורים הוא באדר שני זה להסמיך גאולה לגאולה. לפי זה יש דעה בראשונים שגם לגבי יום השנה או לגבי בר מצווה, אם ילד נולד בשנה פשוטה, שנה שאין בה שני הדרים, באיזה שנה הוא יהיה, בשנה שהוא בר מצווה, יש שני הדרים, איזה חודש הוא יהיה בר מצווה, באדר א' או באדר ב', אז יש ראשונים שסוברים אדר א', למה? כי מהגמרא, ככה הם מביאים ראיה, מהגמרא שכתוב שפורים באדר שני כדי להסמיך גאולה לגאולה, משמע שאם לא הסיבה הזאת, אם לא הסמיכות לניסן, היינו צריכים לעשות את פורים באדר א', רואים שאדר א' הוא האדר העיקרי. וגם הלכה כרבי יהודה, שאדר א' הוא האדר העיקרי, לא כהרמב״ם. ככה דעת תרומת הדשן והמעריל. אבל המעריל דוחה את הראייה הזאת. כי מי שילמד בגמרא את כל הנושא של פורים באדר א' או אדר ב', יש צד אחד להגיד שפורים צריך להיות באדר ב', וזה להסמיך גאולה לגאולה אבל יש צד שני להגיד שפורים צריך להיות באדר א', למה? כי אין מעבירים על המצוות מצווה הבאה לידך אל תחמיצנם כיוון שזה אדר תעשה את הפורים באדר הראשון <coughs> זאת אומרת כותב המעריל את הטענה הזאת שכל הסיבה שהגמרא הוצרכה באמת היינו הולכים אחרי האדר ראשון סליחה, היינו הולכים אחרי הדר שני, היינו הולכים אחרי הדר שני. כל הסיבה שהגמרא הוא צריכה להגיד טעם על הדר שני, להסמיך את זה לניסן, כדי שלא תשתמש בטענה שאין מעבירין על המצוות. אבל אם תוריד את הטענה של אין מעברין על המצוות, באמת זה היה צריך להיות באדר ראשון. הדר ראשון הוא הדר העיקרי ולא הדר שני. כן? לכן היו צריכים להשתמש בסיבה השנייה כדי לקבוע את זה לאדר ראשון. עכשיו, אבל מה בכל זאת ההכרעה של המהריל והתרומת הדשן זה לעשות לגבי, הם מדברים גם על יורצייט, בעיקר על יורצייט, שאם אדם נפטר באדר בשנה פשוטה עושים את האזכרה באדר ראשון, ככה הם סוברים. לעומת זאת, התוספות, מהתוספות מוכח שסוברים שהדר שני הוא הדר העיקרי, גם לגבי בר מצווה וגם לגבי יום השנה. אני אקרא לכם את לשון הרמה. הרמה זה מפורש. הרמה בסימן נ"ה סעיף י. מי שנולד באדר, ונעשה בר מצווה בשנת העיבור, אינו נעשה בר מצווה עד הדר השני. כך פוסק המערי מינץ, נגד התרומת הדשן והמעריל והרמה פוסק כדבריו זאת אומרת הרמה פוסק בר מצווה זה בהדר שני מה דעת השולחן ארוך? אני אקרא לכם את לשונו בסעיף ט', סעיף לפני זה לעולם הוא קטן עד שיביא שתי שערות אחר שיהיה בן 13 ויום אחד זאת אומרת יש שני תנאים כדי שילד ייחשב לגדול א', שלוש עשרה שנים מלאות, וב' שתי שערות שהוא יביא, אבל שיביא את זה כשהוא בן שלוש עשרה. אלא מה יש לנו בזה חזקה? חזקה דרבה. ושנת העיבור בת שלוש עשרה חודש. מה השולחן, מה פירוש המילים? ושנת העיבור בת שלוש עשרה חודש. שאם הוא נולד בחודש אדר, אז אתה צריך לחכות שלוש עשרה חודש. אדר שני. עכשיו לכאורה יהיה לנו קושייה, מצד אחד השולחן הערוך לגבי שטרות, לגבי נדרים אומר שהדר ראשון הוא הדר העיקרי, מצד שני לגבי בוא מצווה הוא פוסק שהדר שני הוא הדר העיקרי ובאמת גם ב... ב... לגבי... לגבי יורצייט רואים בשולחן ערוך שהוא סובר שהולכים אחרי הדר השני ולא אחרי האדר הראשון. אז לכאורה, לכאורה יש לנו סתירה, אבל זה לא סתירה, זה לא קושייה. ההסבר הפשוט הוא שרבי מאיר ורבי יהודה, המחלוקת שלהם היא לא לגבי אדר ההלכתי. שטרות צריכים לכתוב כלשון בני אדם. נדרים הולכים אחרי לשון בני אדם. כן? אם אדם אמר שהוא לא יאכל בשר, השאלה היא מה נקרא בשר? דגים זה נקרא בשר? לא. למה? כי הולכים אחרי לשון בני אדם. בנדרים הולכים אחרי לשון בני אדם. השאלה היא למה בני אדם קוראים אדר. נכון שבזמננו בגלל פורים רוב בני אדם קוראים אדר עיקרי, חושבים, כל אחד תשאל אותו איזה אדר הוא העיקרי, נגיד לך אדר שני, והראיה פורים, אבל לא. באמת אדר סתם זה אדר ראשון, ככה זה בלשון בני אדם. אז לכן לגבי נדרים ולגבי שטרות אנחנו מחשיבים את אדר הראשון לאדר העיקרי. אבל כל דבר הלכתי, כל דבר הלכתי אנחנו מתייחסים לאדר שני כאדר העיקרי ולכן בין לגבי בר מצווה בין לגבי יום השנה, השולחן ערוך כאן פוסק שהאדר העיקרי זה ההדר שני. האדר ההלכתי זה ההדר שני. לכן ילד שנולד, הפעם זה לא, השנה זה לא, לא אקטואלי. לפני 13 שנה גם היה השנה מעוברת. תשע"א הייתה שנה מעוברת. תעשו את החשבון, כל 19 שנה, אז יוצא... תשע"א יוצא שנה ככה, 5700 זה בדיוק מתחלק לתשע עשרה, כן? עכשיו, שבעים ואחד לחלק לתשע עשרה, חמישים ושבע ונשאר ארבע עשרה, זאת אומרת, תשע"א הייתה שנה הארבע עשרה למחזור קטן, שנת ה-14 גוח עד זת, י"ד, היא שנה מעוברת. אז לפני 13 שנה הייתה שנה מעוברת. כן? בעוד 13 שנה, תשצ"ז, תשצ"ז, זה לא יהיה שנה מעוברת. זה לא יהיה שנה מעוברת. תעשו את החשבון, זה לא יהיה שנה מעוברת. אז עכשיו, יוצא שהשנה אין נפקא מינה כל כך. למה? מי שנולד באדר א', והבר מצווה באדר א', אז הוא יהיה, זאת אומרת יש שנה מעוברת, אז הוא יהיה באדר א', כך כותבים רוב הפוסקים, המגן אברהם אומר לא, תמיד אדר ב', כן? גם אם הוא נולד באדר א', הבר מצווה יהיה באדר ב', אבל רוב האחרונים חולקים עליו, כמעט כל האחרונים, אני הבאתי את זה בהלכה ברורה בסימן נ"ה, כמעט כל האחרונים חולקים על המגן אברהם וסוברים שאם הוא נולד באדר א', אז הבר מצווה באדר א', נולד באדר ב', הבר מצווה באדר ב', נולד בשנה פשוטה, אז הבר מצווה תהיה באדר ב', כן? כי זה האדר ההלכתי. ככה אנחנו פוסקים. אותו הדבר לגבי יורצייט, יום השנה. אדם שצם ביום השנה של ההורים שלו, או ודאי שצריך להגיד קדיש, אז אם נפטר, בשנה פשוטה באדר, אז בשנה מעוברת הוא עושה את ההשכרה באדר ב', ואם הוא נפטר בשנה מעוברת באדר א', אז בשנה מעוברת הוא עושה באדר א'. ככה אנחנו נוהגים, ככה כולם נוהגים, גם הספרדים וגם האשכנזים, כך נוהגים. יש ביורצייט, יש כאלו אצל האשכנזים שלא נוהגים כך. כן, אבל רוב, אבל הספרדים ודאי נוהגים כך, כן? אז ובכן, אני מסכם את הדברים. אדר, לגבי לשון בני אדם, אם אדם נדר נדר או כתב שטר, אז בדברים כאלו אדר א' הוא אדר העיקרי. אבל לגבי בר מצווה, פורים, ארבע פרשיות גם כן, ככה קבעו חז"ל, שארבע פרשיות צריכים להיות סביב פורים. שבת זכור זה שבת שלפני פורים. ואז כל ארבע פרשיות גם כן הם נקבעים לפי אדר ב', רק אדר ב', וגם בר מצווה, האדר העיקרי הוא אדר ב', למי שנולד בשנה פשוטה. האפשרות היחידה שיהיה בר מצווה באדר א', זה מי שנולד באדר א', כן? אותו הדבר לגבי יום השנה לפטירת כל אדם, אם הוא נפטר באדר א', אז זה יהיה באדר א', אם הוא נפטר באדר ב', או באדר בשנה רגילה, אז זה יהיה באדר ב'. והכל על מקומו יבוא בשלום. האמת היא שמרן עובר את זה 13 חודש שנה? זה הכוונה של מרן. תראה את הביאור הגרע, תראה את כל האחרונים, לומדים ככה פשט במרן. 13 חודש זאת אומרת שתחכה עד לחודש ה-13, עד אדר ב'. ככה מסבירים האחרונים, בדעת מרן, זאת אומרת מרן והרמה. בנושא הזה מסכימים ביחד שבר מצווה זה באדר בית, כן. אבל מה, יש פה שאלות שאין להן כל כך פתרון. תראו, קודם כל, השולחן העור פה מציג דבר מאוד מעניין. תארו לכם השנה, אתם יודעים, אמרתי לכם שבעוד 13 שנה לא יהיה שנה מעוברת. השנה, יום כט אדר א', כט אדר א', כל, ייוולדו מלא בנים, כן? מלא בנים. ברוך השם בן פורת יוסף, בכל יום נולדים עשרות, עשרות של תינוקות, עשרות של בנים ייוולדו בכ"ט באדר א'. כעבור יומיים, ביום א' אדר ב', ב' דראש חודש אדר ב', ייוולדו גם כן בעזרת השם מלא מלא תינוקות. כשיגיע הבר מצווה שלהם, בשנה פשוטה, אלו שנולדו בכ"ט אדר אז יהיו בר מצווה בכ"ט אדר. הם נולדו באדר א', כ"ט אדר. אלה שנולדו יומיים לאחר מכן, הם יהיו בר מצווה חודש קודם, באלף אדר ב', באלף אדר, אלף אדר בשנה רגילה. אלף, אלף, אלף. עכשיו, פה יש שאלה מעניינת שדנים בה אחרונים. אישה מעוברת, נגיד. כי תאומים, אתם יודעים, לא, לא מכיר דבר כזה. שיוולד אחד והשני ייוולד אחרי יום-יומיים. זה לא מצוי. נכון? <אח> אבל הפרש של רבע שעה, עשרים דקות, <אח> יכול להיות. <אח> אז תארו לכם אישה בכ"ט אדר א', ממש סמוך לשקיעה, ילדה בן. בן בכור. כעבור עשרים דקות והגיע צאת הכוכבים, ילדה עוד בן. עכשיו כמובן, את הראשון יהיה צריך למול כעבור שמונה ימים בכ"ט כי הוא נולד מבעוד יום, השני נולד יום שאחריו הוא קטן ממנו ביום אחד. הראשון הוא בכור, השני הוא לא בחור, הוא בכורך הקטן, יעקב ועשיו, כן? ממש ככה, לא, שניהם צדיקים בעזרת השם, כן, אבל זה הראשון וזה השני. עכשיו, הבר מצווה שלהם יהיה בשנה פשוטה. השאלה היא, זה שנולד בלמד אדר א', למד אדר א', האחד היה בכ"ט אדר א', אז הוא בכ"ט אדר. זה שנולד בלמד אדר א', השולחן העורך לא מדבר על המקרה הזה, האם זה נחשב שהוא נולד בלמד אדר או ב-א' דראש חודש אדר, שזה למד שבט? זו שאלה שדנים בה אחרונים, המסקנה מסתבר לומר שהוא נקרא ל״שבט. זאת אומרת, גם במקרה הזה, הקטן יהיה בר מצווה חודש קודם. ככה יוצא. למד אדר א' זה ל״שבט בשנה פשוטה. אז אלה שייוולדו השנה בלמד אדר א', או באלף אדר ב', בשני ימי ראש חודש, הם יהיו בר מצווה לפני זה שנולד בכ״ט. חודש קודם הם יהיו בר מצווה. עכשיו השולחן ערוך לא נקט את הדוגמה הזאת של למד עד א', ולכאורה היה יכול להגיד חידוש יותר גדול גם על למד. אבל מצד שני השולחן ערוך רצה להגיד חידוש שאפילו הפרש של יומיים עדיין הוא יהיה גדול בחודש. כן? וגם כן השולחן ערוך לא מדבר על תאומים, הוא מדבר סתם, שני ילדים. אני אקרא לכם את לשונו, אם נער אחד נולד ב-29 לאדר ראשון בשנה מעוברת ונער אחד נולד באדר שני באחד בו כן ושנת 13 אינה מעוברת אותו שנולד ב-29 לאדר הראשון צריך להמתין עד 29 לאדר בשנת 13, להיות בין 13 שנה ואותו שנולד אחריו באחד באדר השני יהיה בין 13 שנה כיוון שהגיע אחד בהדר של שנת 13, זה השולחן ערוך. יש שאלה אחרת שדנים בפוסקים, אני לפי עניות דעתי, קשה להכריע בשאלה הזאת. וזה אם תינוק אחד נולד בשנה פשוטה, לא השנה, שנה פשוטה בל"ש. ל"ש. זה א' דראש חודש אדר. עכשיו, מתי הוא יהיה בר מצווה? בשנת ה-13 שנה מעוברת. מצד אחד, אתה יכול להגיד... שימו לב, אתם מבינים מה אני מדבר? שנה פשוטה. ל' שבט. ל' שבט, שנה פשוטה. זה ל' שבט וזה א' דראש חודש אדר. השנה של הבר מצווה היא שנה מעוברת. היא שנה מעוברת. האם הוא נהיה בר מצווה באלף דראש חודש אדר א', כן? או בסוף האדר א', באלף דראש חודש אדר ב'. האם אתה מתייחס אליו כעל למד שבט? ‫למד שבט, הוא נולד בלמד שבט, אז הבר מצווה בלמד שבט. או שאתה אומר הוא נולד באלף דראש חודש אדר ובבר מצווה אנחנו הולכים אחרי אדר בית נכון? בבר מצווה הולכים אחרי אדר בית אז הוא באלף דראש חודש אדר בית א', דראש חודש אדר זה למד לחודש הקודם וזה ראשון לחודש השני נכון? כן? ראשון לראש חודש השני כן? איך אתה מתייחס לזה? האם הוא יהיה בר מצווה בלמד שבט? כן? שזה א' דראש חודש הדר א', ושנאמר לא, הוא נולד ב-א' דראש חודש הדר, והדר העיקרי לגבי בר מצווה זה הדר ב'. עכשיו, אני חושב שלהכריע, זה קשה, אני כתבתי באריכות בנושא הזה, מי שרוצה להסתכל בהלכה ברורה, חלק ד' בסימן נ"ה, כן? אבל אני חושב שההכרעה צריכה להיות, אי אפשר לצרף אותו למניין, אי אפשר לצרף אותו למניין, הוא יהיה חייב אבל להניח תפילין, ספק דאורייתא זה, הוא יהיה חייב להניח תפילין מל"ד שבט. זאת אומרת אנחנו מצד אחד נתייחס אליו כגדול לכל דבר מל"ד שבט, מצד שני אנחנו לא נוכל להשתמש בזה, להחשיב אותו כגדול לגבי צירוף למניין וכיוצא בזה. זה לחומרה. זה משני הצדדים לתפוס את החומרה. ובכן זה כמו שאמרתי על ל״שבת בשנה פשוטה והבר מצווה בשנה מעוברת. אותו דבר יכול להיות שאלה דומה לגבי יום השנה. אדם שנפטר בל״שבת ו... לגבי תענית אין נפקמינה כי בראש חודש לא מתענים אבל לגבי קדיש יהיה נפקמינה. האם צריך להגיד קדיש בל״שבת? או בראש חודש אדר ב', יש פה שאלה ויש פה נפקא מינה בשאלה הזאת. אבל כמו שאמרתי, אם נולד כמו אלה השנה באדר א', בכ"ט ובל', אז הל' יהיה בר מצווה חודש לפני הכ"ט. כן. אז זה פחות או יותר אלה היסודות של אדר ראשון והדר שני. אז אני מסכם שוב. שלא יהיה טעות לאף אחד. לא תחשבו שהדר שני הוא ההדר העיקרי לגמרי. הוא ההדר העיקרי לגמרי לגבי ארבע פרשיות, לגבי פורים, לגבי בר מצווה ולגבי יום השנה. אבל לגבי שטרות, אדם שעושה שטר עם חברו, צריך להדגיש את זה. יהיה באמת שאלה מעניינת אם אדם יכתוב באדר שני, אדר סתם, בשטר אבל הוא יצרף גם את התאריך הלועזי ושאלה מעניינת האם במקרה כזה <coughs> כיוון שהוא כתב את התאריך הלועזי אז כאילו הוא הדגיש שזה מדובר בהדר השני <coughs> יכול להיות שהשטר הזה לא יהיה פסול <coughs> שיש פה הוכחה זה שאלה אבל כמו שאמרתי שטר שכתוב בו הדר סתם אז זה אדר ראשון, כתובה צריך לכתוב, באדר ראשון אפשר לכתוב אדר סתם ובאדר שני צריך לכתוב אדר שני אבל נוהגים להחמיר גם באדר ראשון לכתוב אדר ראשון, אותו דבר בגיטין, בגיטין מקפידים מאוד גם בראשון וגם בשני לכתוב בראשון ראשון ושני שני בדיעבד אם כתבו בגט, אה, באדר שני, אדר סתם, אז הגט יהיה גט מאוחר, פסול. אבל אם אה, יכתבו באדר ראשון אדר סתם, אז בדיעבד, למרות שלרמב״ם הגט הזה פסול, אבל אנחנו להלכה, בדיעבד, אנחנו פוסקים כדעת רוב הראשונים שבדברים כאלו גם גט הוא שטר, והולכים בזה אחרי לשון בני אדם, ולכן אם יכתבו בגט, אדר סתם, באדר ראשון, וניעבד, הגט יהיה כשר. רבי חנניה בן הקשה אומר